שלום וברכה. היום אנחנו נלמד סוגיה קצת מוזרה, אבל אנחנו כבר הספקנו לראות שכל הסוגיות שהן נראות לנו מפתיעות או מוזרות או לא, לא ריאליות, כשמעמיקים בהן, אז פתאום מגלים שזה עומדים אחרי הדברים הללו עולמות. ואכן גם עכשיו אנחנו רואים סוגיה במסכת עבודה זרה בדף ל"ד עמוד ב', שאומר, שואל שאל שאלה מאוד, מאוד מוזרה, האם אישה יכולה להתקדש בתשואה של שור הנסכל? זה כזה נשמע, נשמע אפילו קצת הזוי, אבל זאת השאלה וזה מה שהגמרא שואלת. ו ואנחנו כבר יודעים בוודאות שמאחורי זה ישנם מעמקים בלתי רגילים, ואנחנו היום ננסה קצת אולי להציץ לתוך העולם הזה שגמרא מדברת עליו. אבל בואו נתחיל קודם מקריאה של הגמרא עצמה, זה מקור אחד אצלכם בדף מקורות. שואל המערב, כן, אמר רב אכדבוי, אמר רב, המקדש בפרש שור הנשכל מקודשת, בפרש עגלי עבודת, עבודת כוכבים אינה מקודשת. זאת אומרת, ישנם שני סוגים של שברים שצריכים להרוג אותם. שור הנשכל זה שור שארג בן אדם ולכן צריכים לפי ההלכה להרוג גם את השור. ושור של עבודה זרה, גם סוג כזה של שור, גם אותו צריך להרוג. עכשיו, שור הנסכל, יצא לו פצועה. והשאלה עכשיו, האם הפרש של השור הנסכל, האם זה משהו שהוא שווה פרוטה? ושור העבודה זרה... אנחנו יודעים שזה לא שווה פרוטה, כן? זאת אומרת, זה גמרא אומרת פה, היא לא מקודשת, זאת אומרת, זה לא שווה פרוטה, ופה בשור הנזקל היא אומרת שכן מקודשת, זאת אומרת שהפרש שלו שווה פרוטה אחת לפחות. היא בהתאמה סברה והיא בהתאמה קרא. זאת אומרת, גמרא אומרת, אני יכול להוכיח לך מה שעכשיו אמרתי, בין מבחינה הגיונית, בין מבחינת הכתובים שיש את זה מקורות. במקרא. היא בעת הסברה, גבי עגלי עבודת כוכבים, ניחלל בנפחי. אבל גבי שור הנשכל, לא ניחלל בנפחי. זאת אומרת, אם זה שור של עבודה זרה, ויש בו פרש, אז זה מנפח אותו, וזה נותן תחושה שהוא גדול, חשוב, הוא כזה שור, מה שנקרא, בריא. אז אנשים ככה יותר, יותר אוהבים, יותר מתפללים uh, לשור של עבודה זרה. אבל בשור הנזקל לא משנה לנו, הוא גדול או הוא קטן הוא רזה או, או שהוא שמן, לא, לא אכפת לנו מבחnung. זה זאת אומרת, לפרש אין שום תרומה לעוצמתו של השור. וכיוון שאין תמור, תרומה, אז פרש לא דבר שהוא... נאסר, הוא לא משהו ש, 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 אה, שעשה איזשהו נזק, זאת, זאת סברה. והיא בעתיה עם העקרה, כתיבך לא ידבק בידך מאומה, זאת אומרת ביחס לעבודה זרה כתוב שלא, ש, שאתה לא, ששום דבר אתה לא תהנה, מאומה, כלום, לא תהנה מעבודה זרה, בספר דברים כך כתוב ואילו בספר שמות לגבי שור הנסכל כתוב, שקו יסקה אל השור ולא, ולא יאכל את בשרו. זאת אומרת, בשרו זה דבר שאסור לאכול. הפרשו מותרת. זאת, ה, זאת הסוגיה, זאת גמרה שלנו. <אף> לפני שאנחנו ננתח את הגמרה הזאת ונסביר את העומק שלה ונעשה כאילו כמה שנוכל להצית בה, בכל אופן, בסוגריים, לפני, לפני כל המהלך הזה, אני רק שואל קצת במילתא דבדיחותא, אבל זו שאלה שאני אנסה לענות עליה בסוף השיעור, זה מי היא זאת שמוכנה להתקדש בפרש השור? זאת, זאת בחורה צריכה להיות מיוחדת במינה. הנה פה כבודו אומר שאולי היא בחורה חקלאית. אבל גם, גם אותן המעט חקלאיות שאני מכיר בחיים שלי, <laughs> לא יודע אם מישהי הייתה מוכנה ככה להתקדש. אנחנו מבינים שאנחנו פה עסוקים בקודים. כל זה, כל זה צופן וקודים, ויש פה רעיונות גדולים ועמוקים שמתבטאים בצורה כזאת, ואנחנו צריכים לנסות להבין, כי מי שמבין קוד, אז הוא מבין את התמונה, מי שלא, זה כמו שבצבא. אם מישהו באם יגיד שיש לי פה גפרור שנשרף, אז, אז אף אחד לא מבין אז מה, גפרור נשרף, אבל מי שמבין את הקוד, יודע שחיילים נקראים גפרורים בצבא, אז מבינים שיש כאן טרגדיה. אז, אז גם חז"ל, גם גמרא, מדברת בקודים, כל מילה, כל דבר שכתוב פה, הכל זה... צופן ויש בזה רעיון ואנחנו ננסה בעזרת השם היום להבין אז מה, מה הם מתכוונים ולמה המצב כזה מוזר שלי פה לפנינו. אבל לפני כן יש עוד הקדמה אחת קטנה, אנחנו צריכים גם להבין מה בכלל העניין הזה של קידושין, כאילו פה מדובר על קידושין והוא מתגת, מת, מתבטא על ידי קניין, זאת אומרת קניין פרוטה, צריך להיות משהו שהוא שווה פרוטה. ו... וצריך לזכור שגם קניין זה מילת קוד. זה לא קניין כמו שאנחנו חושבים שמישהו הולך וקונה משהו, אז הנה איש קונה את אשתו. זה באמת קצת, כשהם לא מבינים, אז זה נשמע מוזר. אבל קניין, פירושו של דבר, שאנחנו רוצים לעשות מאמץ כדי לזכות באישה הזאת. זאת אומרת, אתה צריך... אתה לא מקבל את האהבה שלך בחינם. פה יש שדר, מסר כזה, ש, שחיי משפחה ו ואהבה, אתה צריך להשיג, להשתדל, לקנות, לרוץ אחרי זה. זאת אומרת, זה, זה לא בא אליך מעצמו. ו וכך אנחנו גם בעברית, משתמשים הרבה פעמים במונח קניין, שלא במובן זה של... מסחרי, ממוני, אלא במובן uh, של uh, חיבור, של הישג, uh, כמו שאדם, uh, למשל, uh, קונך חוכמה, כן? כתוב זקן, זה, כן, זה קנה חוכמה. ודאי, כולם מבינים שהוא לא קנה חוכמה, או קנה לך חבר, כן? קנה לך. אתה לא קונה חברים בכסף, או זה, כמו שחז"ל אומרים, הוא קנה, קנה עולמו בשעה אחת. אז הוא קונה עולמו, או ‫הוא אדם קונה מעלה מסוימת. גם כל הדברים הללו, זה, זה לא מדובר על קניין ממוני. וככה זה אותו, אותו עיקרון גם באישה. אז... ואנחנו עוד מעט נראה למה בכל אופן כן יש פה איזשהו עניין של שווה פרוטה. אבל קודם כל, מבינים שמונח קניין זה משהו שהוא סוג כזה. ו... וביחס וב, לאישה, כן צריך להיות משהו שאתה אה, משלם כדי, כמו שאמרתי קודם, כדי שלא תחש... לא תכ, כאילו לאותת לך שאתה לא תוכל לקנות אותה רק אה, כמו שאדם קונה חוכמה. אתה צריך בשביל זה להשקיע, ואתה משלם על, אה, על זכות להיות נשוי עליה. מצד שני, ודאי שאתה לא משלם כסף מלא, כי, כי אתה, מש... כאילו זה בכוונה, צריך להיות משהו שהוא סמלי, שווה פרוטה. זאת אומרת, שווה פרוטה זה מחק, זה, זה עיפרון פשוט, זאת אומרת, זאת אומרת, זה צריך להיות דווקא משהו קטן, כדי שלא יהיה אהבה אמינה שאתה אכן משלם איזשהו סכום תמורת אישה. ולכן, מבחינה הלכתית, אדם שמקדש אשתו, ‫בטבת עם אבן חן, דהיינו, טבת יעלום, אז היא לא מקודשת. יש מחלוקת בדינים, מחלוקת הראשונים בנושא הזה, אבל להלכה היא לא מקודשת. ואחת הסיבות שהיא לא מקודשת זה כדי שלא יעלה... לך על דעתך שאתה אכן קנית, נגיד אם זה נתת עיפרון, ברור לכולם שאתה, שלא קנית אותה, אבל אם אתה נותן לו משהו שיהלום גדול, שעולה שם מיליון דולר, אז אולי יש פה הווה אמינה, אז לא, אז היא לא מקודשת במקרה כזה, אם, אם אכן שלמת. אז דברים הללו, אנחנו, אנחנו כאילו אמרנו אותם בסוגריים כדי לעבור ישר לסוגיה שלנו, אז על מה מדובר כאן? זאת אומרת, למה שהיא תתחתן ותתקדש בכזה דבר מגעיל וכל כך מוזר? פרש השור זה כזה, זה אפילו קצת... מצחיק כמה שזה מגעיל, זאת <laughs> אומרת שבכלל גמרא מתעסקת בזה, דנה בדברים האלה ושאלה כל כך הזויה, כל כך לכאורה היפותטית ולא, אין מקרה כזה במציאות, אין דבר כזה, אז למה, למה אלפיים שנה בני ישראל כותבים, חושבים מנתחים תוספות ורש"י וכולם שם מתדיינים ולרמב״ם הוא פוסק הלכה על פי זה הלכה יש לו פסיקה בפועל. מה, ש... מה שמובן כאן זה שאנחנו מחפשים מהו המינימום של פרוטה. כידוע כן אישה צריכה להתקדש בפרוטה, לפחות משהו שהוא שווה פרוטה. עכשיו השאלה מה זה מינימום פרוטה? אמרתי קודם עיפרון, אה, מחק, בסדר, אבל יש משהו שהוא כאילו מינימום מינימום של פרוטה. איפה משהו כזה שזה כבר, אה, כי עיפרון עולה יותר מפרוטה. היום יש כל מיני דעות מה זה פרוטה, אחת הדעות זה שעשר אגורות, כן? זה השווה פרוטה, זה נקרא, שהיא נקנית בשווה פרוטה. אז גמרא מציעה, כן, יש, יש מינימום, מהו מינימום? זה את. הפרש של שור, גללים של, של בהימה, שור הנסכל, שור שכ, כזה שעומדים להרוג אותו, שאין לו כבר כמעט, כאילו אין לו שום ערך, הוא עצמו מת ו וזה, יש בזה, כן, יש לגללים שלו ערך פרוטה. מה יכול להיות, מה אפשר לעשות עם הגללים? אז יש כל מיני, בגמרא יש אה, אה, מציעים כאלה ודיבורים כאלה, שאפשר למשל להשיג תנור, בה, כאילו זה... נותן חום, אפשר אפשר לזבל את השדה, זה תורם לגידולים, לחקלאות וכולי. אבל בכל אופן, למה דווקא זה? הרי גמרא הייתה יכולה למצוא משהו אחר, איזשהו דבר ש... שמחט, אולי איזשהו בורג, לא יודע מה שם, משהו שהוא קצת יותר מכובד, קצת יותר נורמלי. למה גמרא הולכת לדבר כל כך מגעיל? וכאן אני חושב שאנחנו מגיעים כבר לתוכן הרוחני של הסוגיה. לעניות דעתי, נושא שחז"ל דנים בו זה את, מהו הגבול של חדירת אור השם לתוך העולם הזה. זאת אומרת, עד כמה נמוך אור יכול לרדת. הרי עולם נברא מעליונים, והוא, מה? מינימום. עד היכן מגיע הגבול של הקדושה יכולה להתגלות בעולם. איפה יש מקום כזה ששם קדושה לא תתגלה? אז האישה מתקדשת, כמו שגמרא אומרת, זאת אומרת, מתגלה הקדושה בעולם רק בשור הנסכל, רק איפה שיש רוע, רצח, רשע, אבל רק רשע, ולא יותר מזה. זאת אומרת, יש משהו ש... שאנחנו יודעים ששור הנסכל זה מישהו שהוא הרג בן אדם. ושרוב הסיכויים לבעל של השור יש לו אחריות כזאת גדולה ששם תורה בספר שמות אומרת ששם בעצם גם בעל צריך להיות, בעל השור צריך בעצם צריכים להרוג אותו. <coughs> לא הורגים כמובן, אבל בפסוקים משמע שיש לו אחריות מאוד גדולה. ובכל אופן תורה אומרת אפילו ברשע יכול להופיע אור של קדושה. אפילו ברשע. ‫כל עוד שהרשע הזה הורג רק את הגוף, ואילו עבודה זרה הורגת נשמה. שור שעובדים אותו לעבודה זרה, הוא מוציא את האדם מן העולם. הוא לא הורג אותו רק פה, בעולם הזה. הוא מוחק אותו מכל ההוויה, מכל המציאות. שם, אין קדושה. בעבודה זרה אין קדושה. ואילו במצב כל כך טרגי, כל כך נורא, כמו, כמו הרג של אדם, אפילו שם, אפילו בפרש הזה, בלכלוך הזה של העולם, אבל שם גם יש איזשהו יסוד, איזשהו ניצוץ של קדושה. וזה ההבדל בין שור העבודה זרה ושור הנסכל. עכשיו, אם אנחנו נעמיק עוד קצת, אנחנו נראה שבעצם ה ה יש עוד משהו כזה, שהוא כזה מצד אחד מלוכלך, ומצד שני הוא תורם. כן, כמו שהפרש הזה הוא מלוכלך, הוא דוחם, מגעיל, פסולת, זה זבל, מצד שני הוא תורם לחקלאות למשל, מצמיח משהו. אז אותה דואליות קיימת עוד בעולם שלנו, וזה כדור הארץ, האדמה. האדמה שאנחנו הולכים לה היא לכלוך. לאן הולך כל הפרש הזה בסופו של דבר? זה באדמה. בעצם אם לאסוף את כל הפרש של כל מין החי במשך כל ההיסטוריה מיליוני שנה, מיליארדי שנה, אז יכול להיות ש שכל כדור הארץ זה בעצם גוש אחת גדול של פרש. ומצד שני יוצא ממנו חיים. ממנה יצאו בעלי חיים, אדם, כל הצמחייה, כל האוכל, זה יוצא מאותו מקור. אדמה זה דבר שהוא מלוכלך, אם מישהו נגע באדמה, אז הוא צריך ליטול ידיים לפני שהוא לומד תורה. זה, זה מקום, גם אם הוא לגמרי נקי, כאילו אספלט, זה אסור לגעת באדמה, וישר, וישר לעסוק בקדושה. אדמה זה דבר מגעיל, כאילו כי אם לוקחים בחשבון כל מה שהולך באדמה. ובכל אופן יש לה מהות דואלית מצד אחד מלוכלך, מצד שני זה, זה מביא חיים. אותו עיקרון, אפשר לראות את זה, יש עוד משהו שאותה דואליות, והדואליות הזאת היא האדם. האדם לא בכדי נקרא בשם הלכלוך הזה, שנקרא אדמה. אדם, האדמה, עפר. גם אדם... הוא כזה שחז"ל אומרים שהוא בא מטיפה סרוחה, שהוא uh, מסריח, שהוא, uh, שהוא הולך למקום רימה ותולייה, וזה מדבר על, ה, על האדמה, אחרי שהוא ייקבר, מה יהיה איתו, ו, ואם הוא אוכל אז שולחן שלו, אם הוא לא אומר שם רק דברי תורה, אז כל האוכל שהוא אוכל שם על שולחן, חז"ל אומרים בפרקי אבות, שזה הכל, הכל כמו אוכל... קי ותשואה, שולחן הזה מלא קי ותשואה, זה בעצם מה שהאדם, כאילו בלי תורה, כן? זאת אומרת, זה, זה האדם הוא גם סמל של משהו מאוד מאוד מלוכלך, אולי אין יותר מלוכלך מאדם שדברים יכולים להיות דברים מלוכלכים בעולם שלנו. ומצד שני, יש לו שייכות לאינסוף, יש לו נשמה אלוקית. זה הדואליות. כמו, שחז, כמו שחז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לו דירה בעולמות התחתונים. אז איפה זה עולמות התחתונים הללו? זה האדמה? זה הפרש של שור הנשכל? או שזה נפש האדם? בחירה חופשית שלו? זה העולמות התחתונים, ששם קדוש ברוך הוא רוצה להתגלות, רוצה לעשות קידושים. באופן פשוט, לאדם אין סיכוי. אם אנחנו מסתכלים מי זה אדם, בלי התערבות אקס-טריטוריאלית, זאת אומרת חיצונית, חוצנית, בלי שיש אור השם חודר בתוכו, בלי שהוא מעלה אותו, לאדם אין סיכוי לגלות את, את אלוקיותו. באופן הגיוני, אם אתה חושב במונחים הריאליים, אדם כולו פרש, כולו גללים. כל מה שטוב באדם זה, זה בדרך כלל משהו שהוא, שהוא קיבל את הנשמה מבחוץ, קיבל את האור השם. אבל הוא עצמו כשלעצמו זבל, כולו זבל, פרש, גללים, כבצועה, כמו שאומר על זה פרקי אבות. ועל הגבול הדק הזה בין אדם כש, כפי שהוא ובין אור השם שבאדם, מה שנקרא נשמה שלו, הגבול הדק הזה, יש על זה מדרש מאוד חריף, ששם לפני שקדוש ברוך הוא בורא את האדם, אז הוא שואל את מלאכי השרת, לברוא את האדם או לא? הם אומרים לו, מי זה אדם? מה זה? מה, מה אתה מתכוון? אז הוא מסביר להם מי זה אדם, כן, זאת אומרת, מסתם הוא מראה להם אינטרנט, הם, הם, הם עושים כמה... כמה קפיצות באתרים שונים ומשונים, אז מלאכי השרת, זאת אומרת, מה זה מלאכי השרת? זה צורה הגיונית, השכלית, הדינית, דין, כן? זאת אומרת שזה בלי התערבות אלוקית. מלאכי השרת אומרים, אל תברא אדם, אל תברא אותו. מה שאנחנו אומרים, נברא את האדם בצלמנו, דמותינו, כן, שהוא נברא בצלמנו דמותינו. מי זה דמותי דמותינו? צלמינו, מי זה נו הזה? הנו זה, זה מלאכי השרת, ככה חז"ל מסבירים. אז הוא אומר את זה למלאכים, לברוא? ופה במדרש שלנו, הם אומרים, אל תברא. אתה עומד לברוא שם את היטלר, את ערפאת. אתה עומד שם לברוא את כל ה... כל הדברים הנוראים הללו, אל תברא אותו. תסתכלו איך איך על זה מסופר אצלכם במקור. שתיים, אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, ברא את כת אחת של מלאכי השרת. אמר להם, רצונכם נעשה אדם בצלמנו? אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה מעשיו? אמר להן, כך וכך מעשיו. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. <חש> אז קדוש ברוך הוא מבטל את המלאכים, הוא שורף אותם. אז אם ככה, השם מצביע, כן לברוא אותו. ואנחנו ננסה, ננסה להבין מה יש באדם דבר כזה שאין בכל הבריאה וש... ושהוא יכול לתרום משהו כזה שלמרות כל מה שראינו, למרות כל הרוע, כל הפרש שאדם עושה בעולם, למרות הכל, כדאי לברוא אותו, נכון לברוא אותו, והשם אה, רוצה בו. מה יש בו? אנחנו נראה את זה בעזרת השם בפעם הבאה. נעצור כאן.